מציוני הדרך שאפיינו ומאפיינים את ביתנו בשדה אברהם. של המקום הזה שהוא סוער וגם רגוע, קצת רחוק, גם מאוד מוכר, קטן על המפה, אבל עם משמעות גדולה עבורנו. כאן ביתנו. ומי ייתן ונראה פה כולנו רק צמיחה, בנייה והתפתחות. שישמעו פה תמיד ילדים ונוער, שיהיה לנו חיי קהילה שקטים ונעימים. ששבילי המושב יתמלאו בסבתות ועגלות עם תינוקות, ותמיד, תמיד תהיה התרגשות של התחלה חדשה. שנחלוק הרבה שמחה, חברות ואפילו אחווה. שלגור בשדה אברהם תהיה פשוט גאווה. לכבוד העתיד הטוב של כל אחד מאיתנו, לכבוד העתיד הטוב שאנחנו מאחלים למושב, נעלה שוריסו עשירי ואחרון, ולתפארת מושב שדה אברהם.